טוב. מה? כן, החבר'ה נכנסים כעת, ירדו חיל רגלים כעת, עולים בין הגדרות, מתקדמים לעבר מבני תחנת השידור, כאן כ-100 מטר לפנינו. כוחות השריון באבטחה, ובינתיים שקט, החבר'ה רצים קדימה, רצים, קופצים שם לתעלות שלהם, קופצים בין הבתים, ואפשר כמעט לומר שתחנת השידור כל רמלה בידינו. בכניסה למשטרה מכל צד עמוד, שני עמודים עם פנסים, על אחד כתוב מימין אללה, על השני מוחמד. ואנחנו ממשיכים, לא עדיין מחכים כאן כשהחבר'ה מתארים את תחנת השידור. זאת ליבה של כל ממלכה, מדינה מזרחית, תחנת השידור, שבכל הפיכה תמיד נתפסת שבעזרתה אפשר לשלוט על ההמון. ושוב תמונותיהם של נאצר וחוסיין מחייכים. כן, איזה צחוק גורל. החיוך, התמונה של הברית ביניהם, ודאי מלפני כמה ימים, אז הכל ססו לתלות אותם בחלונות, עכשיו רק התמונות נשארו כאן. וכן, אנשי הסיירת שם, אם אינני טועה, עדיין מתרוצצים בין האנטנות. עוד כמה ג'יפים קופצים קדימה, והשריוניות הצרפתיות הקטנות הללו שיכולות לתת חיפוי תותחי קרוב. עוד כוחות חלים כרגע נכנסים לשטח, החבר'ה מוכנים לקפיצה, סימני דגלים, והכוחות כאן מצפים להוראות. ספק עוד אם יצטרכו להקפיץ את כולם, נדמה לי ש... בינתיים רעש כלי הרכב עדיין מכסה את כל היריות של הטיהור בשטח, כנראה שיש שם עוד כמה שלהם, ויריות. אנחנו כאן קרוב, אבל אפילו איננו תופסים מחסה, זה נראה די בטוח גם לעמוד כך, ואינני בטוח שזה באמת כל כך בטוח. בינתיים עם העיריות מתקדמים, אני מקווה שמשהו בין מכשירי האלחוט ובין כלי הרכב אתם גם שומעים. אנחנו כמעט מחוץ לעיר, תחת לתחנת השידור. הרכסים שממערב לנו כבר ריקים, כמעט ריקים, זה כבר לא המבנים היפים של העיר. כן, כאן דופקים בינתיים החבר'ה בעמדות, כולם עם הכלים. אנחנו איכשהו עם הקומנדקר הזה מצליחים להשתחל בין השריוניות, בין הצנטוריונים. וכאן באמת ריכוז גדול. ג'5, נסה לקפוץ אישית קדימה, אשר הודעתי ארוך. כן, ו... עומדים רגע. אתה רוצה להביא לו פה שק שינה, שישב עליו הנהג?
כן, עכשיו הסנטוריונים דופקים על המוצב, על הגבעות שממערב לנו. כאן רכסים כמעט חשופים. אילו באמת היה איתי טכנאי מכל ישראל, יכולנו לעלות למעלה כעת, להיכנס כאן לתחנה ולשדר מהדורת חדשות ראשונה מרמאללה. העיר רמאללה נמצאת כעת באורפנו, כלומר מדרום לנו. אנחנו בצד הצפוני, עוד כמה פרברים, עוד כמה מפרברי העיר לפנינו, ואינני יודע אם אנחנו נמשיך להתקדם צפונה, להתחבר עם כוחות פיקוד צפון שעולים משכם לכיוון רמאללה. כן, העיריות עדיין נמשכות, אבל לא נראה חמור. כל העיריות האלה התנגדות של שהשאיר פיהם כאן על הרכסים. זה נראה לי באמת איזה מעשה התאבדות כמעט, מפני שאנחנו כאן עם כוח כל כך גדול, כל כך גדול, ש... לא היה שום טעם בהשארת כוחות להתנגדות, להשעיית התקדמותנו. ומכאן, דרך אגב, למרגלות האנטנות, מתגלה לפנינו חלק מן השפלה, כעת הכל מכוסי הערפילים, ואיננו רואים אלא סימנים של היישובים. עכשיו גם ברור מדוע שידורי קול רמאללה, שהאנטנות שלו מתנסעות כאן גבוה גבוה ורואות, חולשות על כל השפלה שלנו, מדוע השידורים שלהם נשמעו כל כך טוב ברחבי הארץ. בינתיים יורדים החבר'ה כאן מתחת לאנטנות לאחר סריקת השטח, ונראה, אולי נמשיך להתקדם. דבר. מבנה התחנה, תחנת רמאללה חברת השידור, אלה מבנים קטנים, בתים בני קומה אחת ובית אחד בין שתי קומות. הם ורודים, חלונות חירוקים. בשער הכניסה כאן מקום לשומר, אחד החיילים אני רואה התיישב על כיסא השומר, ותכף הוא יבדוק מי נכנס. 2-0-1-1. ובכן רבותיי, זה לא צחוק, אנחנו בתוך התחנה, בתוך תחנת עכשיו רק ננסה לראות עוד את האולפנים, ואם נמצא גם את המשדרים ונלחוץ על כפתורים, אולי נשמע, תצליחו לשמוע כאן כל ישראל מרמאללה. ובכן רבותיי, אני נמצא בתוך חדר המשדרים תחת תמונתו של המלך חוסיין. המשדרים כאן יפים וגדולים, ואני רואה עוד כאן כמה שולחנות כנראה לעובדים. מפת ארץ ישראל וירדן כמובן, ואנחנו נמשיך עוד קצת לסרוק את התחנה. רק כשניגשתי מקרוב שמתי לב שהמפה כמובן בערבית. הכל כאן. ובכן, אנחנו יצאנו מרמאללה, אנחנו כמה קילומטרים צפונה, כפר קטן, איזה בית עם שתי קומות, שני בתים, עוד כמה בתים בודדים. הכל יפה, והטנקים בכביש שעובר מתחת לכפר ממשיכים לנוע קדימה. מאחורינו על ההרים כאן מתנהל כל הטור הגדול, זורם קדימה להתחבר עם כוחות פיקוד צפון. וכשעלינו על הרכף אנחנו רואים לפנינו שוב כפר שני, מראה דומה לאתמול, כפר אחרי כפר, יריות קצת, החבר'ה נכנסים לפעולה. אנחנו כאן על יד הכלים הראשונים,
אני יודע אם אתם מצליחים לשמוע את רעש הכלים, התותחים, או המקלעים על יד המשדר כאן, הכל רועש. על כל פנים, אנחנו כבר בתוך הכפר. כאן מתארים הליגיון עזב את רוב המקומות. מדי פעם ראינו תותחים לורטה, כנראה שהוא השאיר כיחידות אבטחה לאבטחת הנסיגה, ואנשי התולרים נטשו אותם וברחו. התולרים האלה, עד כמה שנמצאו כשרים, נכנסו מיד לשימוש כוחותינו, ואפשר למצוא אותם בתוך השיירה שלנו. ובכן, הכוח נעצר כאן בכניסה לכפר. החבר'ה קופצים מהקומנדקרים, מהזחלים, כן, בינתיים החבר'ה כאן עוברים את בתי הכפר, סורקים אותם, ו... כאן 2-0-1, הודיע ל-9-1. אנחנו כאן עם אחד הקצינים מהכוח, מה קורה כעת? אנחנו נמצאים כרגע בניקוי גב ההר, לנו דרך רמלה, שנכבשה את רמלה, ועוברים את הגב ההר ונשים לטהר אותו. לאן עכשיו נע כוח השריון של חטיבה 10? לא יודע.